תלונות. מה איתם? לגורילות יש תחת ורוד. לגורילות? יש תחת ורוד, ראית פעם תחת של גורילה? הוא ורוד, שגדול ו... כן. ורוד. אתה מוצא את זה מושך? תחת ורוד של גורילה? כן. לא. בפנים, בתת מודע, אתה לא רואה בזה משהו מושך? לא. אולי, לא יודע. אני מדבר על גורילה נקבה, כן? כן. לא זכר. לא. זה לא מזכיר לך שדיים? שני הפלחים האלה לא מזכירים לך שדיים? אולי. בתוכנו שוכנת הגורילה. כאן באגן יש נוזל של גורילות. אני לא יודע להסביר את זה. הגורילה זכר, למה הוא נמשך? לתחת הוורוד של הגורילה נקבה. ואנחנו הרי באנו מהכוח, נכון? אם יוצאים מנקודת הנחה שהולכים עם התיאוריה של דרווין. יוצאים מנקודת ההנחה הזאת. עכשיו, התחת הוורוד של הגורילה הנקבה הוא מה שגורם לפין של הגורילה זכר לעמוד. זה מה שמחרמן אותו, ולא רק זה, הוא גם תמיד מול העיניים שלו. רד רגע על ארבע. אני? כן, כן, אתה, רד. עכשיו, התחת שלך הוא בדיוק מול העיניים שלי, אתה רואה את זה? כן, אני רואה את זה. אז עוברים למיליוני שנים, כן? ולאט לאט אנחנו מתפתחים, ואנחנו מזדקפים, והופכים מי הולכים על ארבע להולכים על שתיים, ו... מה אתה רואה עכשיו? את העיניים שלך. בדיוק, אתה לא רואה תחת ורוד. לא, אני לא רואה תחת ורוד. בדיוק, אנחנו צריכים תחת ורוד חדש. כן. ציצים. מה? ציצים. זה התחת הוורוד של השלוש מיליון שנים האחרונות. זה מה שמייצר לנו מיצים של גורילות. ראית פעם ציצים של גורילה נקבה? לא. בדיוק, כי לגורילה נקבה אין ציצים, אין. אתה יודע למי יש? לנשים. לנשים, וכשהן מסתובבות בעיר בגופייה, בלי חזייה, והכל זקור, הכל, שלא יצפו ממני שלא יהיה לי מיצים של גורילות.